אני חושבת שהמלחמה הזו בגדול תפסה את כולנו לא מוכנים, ורגע בתור אימא זה תפס אותי לא מוכנה. ברמה האישית מדאיג אותי כי יש לי שם משפחה מאוד קרובה ואהובה. כל המשפחה שלי למעשה מהדרום, מיותר קרוב, מיותר רחוק. אני הרגשתי שאני לא בטוחה אפילו בבית שלי. וגם כשחזרתי לפה אז היו לי כל מיני דאגות, אבל עדיין, לאט לאט התגברתי על זה. נערים בני 20 ומשהו שכרגע נמצאים רחוק מהבית, ואנחנו לא באמת יודעים מה מצבם. וזה דאגה, כי זה חוסר ידיעה כזה שמשתלט עליך. האחים שלי במזל כאילו עוד לא לוחמים, כאילו במסלול שניהם, אז אף אחד מהם לא שם ולא בפנים, אז לא כל כך, זה לא קרוב אליי, אז פחות מלחיץ אותי. גם אם אני לא חושבת על זה כל רגע, אני מרגישה את זה עליי. כאילו אני הולכת כזה עם איזשהו גוש, משהו, אי אפשר להתעלם מזה. אז האמת היא שהייתי בבית, ישנתי. העירו אותי, אמרו לי מה היה, ואת האמת שבאותו רגע לא כל כך הבנתי, פשוט חזרתי לישון. אני הייתי במיטה, כאילו ישנתי, היינו אמורים ללכת לדודה שלי, כי זה היה כמה ימים אחרי יום הולדת שלי. אז היינו אמורים ללכת אליה, ואז אבא שלי העיר אותי בבוקר ששתי האחים שלי הוקפצו ולא הולכים. וככה התעוררנו אני ובעלי לצלצולי הטלפון שלו, יש לו התראות בטלפון. אז פשוט התחיל להתריע, התראה אחרי התראה אחרי התראה. הסיטואציה הראשונה היא באמת לפתוח חדשות ולראות טנדרים, דוהרים לכיוון הקיבוצים, עם המון מחבלים ככה נושאים נשק וככה הוא הסתכל בטלפון ואז הוא אומר לי, קומי, משהו קורה, והדלקנו את הטלוויזיה וכל הטלוויזיה הייתה צבועה בכתום. ואז התחילו באמת הודעות בוואטסאפ המשפחתי, שהמשפחה של הבן זוג שלי חטופה. אז אנחנו היינו משפחה במיטה, ישנו, אבל היינו אצל משפחה של אשתי בקיבוץ תקומה, במושב תקומה. זה בין נתיבות לשדרות בעוטף עזה. היה אזעקות בלתי פוסקות, כל המשפחה של אשתי דתיים ואני כזה חילוני, אני בודק בפלאפון מה קורה ואני מבין שהמצב הרבה יותר חמור ממה שאנחנו מדמיינים. המשפחה של הבן זוג שלי חטופה, בעודנו מצלמים, אז ביום שישי האחרון אני יכולה לספר שחלקם שוחררו והגיעו הביתה, ובן דוד אחד של ברק נרצח. נכון? כן, משפחת מונדר. אז חיכינו להם מאוד מאוד, חלקם עוד נשארו מאחור, ובן דוד אחד של ברק נרצח באותה שבת השחורה. ואני אוהד הפועל תל אביב, וכל קהילת הפועל תל אביב זה משפחה אחת גדולה. חבר שלי גם הוא מאוד שרוף של הפועל. הבן שלו עם הגל הזה היו ביחד באותו צוות בגבעתי. זאת ממש לכל אוהד, כל הוויה היא צבועה באדום, ומבקרים את המשפחות, מוצאים מלא דרכים להנציח אותם, להזכיר אותם. ובתכלס באותו ערב כבר עוד ידעתי שסבא וסבתא שלי לא איתנו. לא מתים, כן, בעזה. ידעת שהם חטופים באותו ערב? באותו, כאילו שמעתי את זה. באופן ודאי. כן. או שזה היה כזה שמועות שרצו. אז אבא שלי התקשר אליי, אמר לי שכנראה זה. כן, אחיין שלי, הבן של אחותי הגדולה, איתי נחמיאס, בן 20, גר ביש"ע, חייל שהיה בחופשה של שישי שבת, עם האזעקות הראשונות והקריאה בקבוצות הוואטסאפ של היישוב של יש"ע, להצטרף למי שיש נשק, להצטרף לכיתת הכוננות, פשוט יצא ונהרג, נרצח. לא, למזלי לא, אבל אני יכולה להגיד שכל מי שנפגע באירוע הזה מרגיש לי קרוב מאוד, בין אם זה חיילים, בין אם זה אזרחים, הכל מרגיש מאוד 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 אישי. אז גם אם שוכחים לרגע, פתאום מגלים שכן, אין כמעט מישהו שקרוב אליך שלא נפגע, בין אם זה פגיעה פיזית או פגיעה נפשית, גם אתם הייתם שם.
אבל מה שכן אנחנו נפגענו נפשי יותר. שזה לא משנה, ערבי, יהודי, כל מי שחי במדינה, זה לא פשוט לכולם. מאוד משתנה, זה מאוד מאוד משתנה. בהתחלה הייתי צמודה לטלפון ולטלוויזיה, ברמה שבאמת היה קשה להתנתק, כי כל פעם הרגשתי שיש עוד איזשהו מידע שאני לא רוצה לפספס. כולם חשופים מאוד לסרטונים בתקופה הזאת, כל הרשתות החברתיות וכל מה שקורה שם. אני לקחתי החלטה מאוד מושכלת החל מהרגע הראשון, כמה שפחות להיות חשוף לתקשורת, ובמיוחד לכל הסרטונים. אין לי לא טיק טוק ולא אינסטגרם, וחברים לא שולחים לי בטלגרם כל מיני סרטונים קשים, כי הם יודעים שאני לא מעוניין בזה. אינסטגרם, טיק טוק וכזה, יש דברים לפעמים, אני מנסה כמה שיותר להתעלם. בהתחלה הייתי יותר, הבנתי שזה רע, פשוט עזבתי את זה, אמרתי שדי. אחר כך הבנתי שזה לא עושה לי טוב וניתקתי את עצמי מזה קצת, והתחלתי לעשות דברים אחרים. מהמטרה הפשוטה ביותר, לא רציתי להכניס לי תמונות ויזואליות למוח של מה שקרה. מספיק לדעת שמה שקרה זה נורא ומזוויע. גם חשוב לי כן להתעדכן ולדעת מה קורה ולא לחיות באיזושהי בועה, אבל לראות למה אני נחשפת ולמה לא עושה לי טוב שאני נחשפת אליו. לנסות כאילו להיחשף לדברים שמתאימים לי ולא דברים שאני אתחרט שראיתי אחרי זה. גם יש הרבה פייק ניוז. כן, נכון. צריך לשים לב מה רואים ומה לא. לצחוק צוחקים, אבל מעט מאוד, ותמיד כבר מרגישים לא בנוח עם זה שצוחקים. בשבילי כל פעם שאני עושה משהו שהוא יחסית כיף, או שגורם לי פתאום להעלות חיוך, זה כבד לי כזה, זה עושה לי רע. אני מרגישה אשמה כאילו. לבלות לא, לא, אני עוד לא רואה את זה קורה. אני לא בטוחה אם זה כאילו צריך להיות ככה, אבל כאילו ברור לי שזה לא ילך בתקופה האחרונה. גם אם אני אצחק, אני יודעת שעדיין אני ארגיש על זה רע. האמת שאני הייתי באילת עם הגבוהים מניר עוז, עם אלה ששרדו את ה7 באוקטובר, ושם אז קצת יצא לנו לצאת לים, קצת לעשות צלילות, קצת עם המשפחה וזה. קצת הפוגה. שזה... לפגוש חברים, בין אם זה חבר'ה שלא התגייסו למילואים, בין אם זה חבר'ה בהפוגות, אז כן, לצאת רגע להתנתק, לזכור שעושים הכל בשביל שיהיה לנו את היכולת ליהנות ולחיות פה. יש לי מלא סרטונים של חיילים, מילואימניקים, גם חיילים בסדיר וזה שעושים צחוקים, כל הזמרים שבאים וזה. כי זה חשוב במיוחד לנפש, אחרי שרואים את כל הזוועות ואת כל הדברים הנוראים האלה. זה נגיד גם דברים שעושים טוב, איזה אני כן רוצה להיחשף. אני כן ממשיך בכל הדברים שאני אוהב לעשות, אנחנו ממשיכים ללכת לבית ספר כרגיל, להיפגש עם חברים, אבל תמיד רוצה לחשוב על האנשים שאין להם את זה עכשיו בתקופה הזאת, במלחמה. ממש בתחילת התקופה הזו לא הבנתי איך השמש זורחת ואיך מגיעה הלילה ואיך יכול להיות שעוד יש פקקים. אני מרגישה גם שזה לא נכון כרגע להמשיך בשגרת החיים, כל עוד יש לנו חטופים שם, כל עוד יש לנו חיילים שם. אני לא רוצה שאני כבן אדם ובכלל אנחנו כחברה נמשיך בשגרת החיים שלנו כשעדיין מתרחשת לחימה. אז נכון שאנחנו לא מותקפים באותו אופן שהותקפנו בהתחלה, אבל עדיין יש מלחמה. בהתחלה הרגשתי יותר, ולכן ניסיתי לקחת כמה שיותר אחריות מבחינה משפחתית, הייתי בית מארח. מצד שני, אני גם זוכרת שאני אומרת לעצמי שאני חייבת להמשיך את השגרה בשביל בעיקר ברק והילדים, ואיפשהו להחזיק את הבית, כי לא הייתה לי ברירה אחרת. אבל אני מוצאת שהשגרה קצת מסייעת בלהתגבר על התקופה הזאת. כאילו, זה לא אשמה, זה כאילו פשוט אתה עושה משהו שאתה לא צריך לעשות כרגע. זו התחושה. זה מצחיק, זה מתקשר לשאלה הקודמת, השגרה. השגרה, המקום עבודה שלי, התלמידים, הילדים שלי, המשפחה שלי. זה עוזר לי לשמור על איזושהי שגרה. סתם לשבת לראות סרט עם אשתי, סתם לשרוף המון שעות סתם על פיפה.
כאילו לנסות לחזור למקום שאני מרגיש בו טוב, למקום שמרגיע אותי. אני חושבת שמה שעוזר לי זה לשמוע מוזיקה. אני מוצאת את עצמי שומעת הרבה מאוד מוזיקה, אם זה בבית, אם זה באוטו, יש לי נסיעה די ארוכה לבית הספר, אז ככה אני מתנתקת מהנייד ומשיחות גם אם הן דחופות או שגרתיות ביום יום. אין משהו יותר טהור ממוזיקה, אפשר תמיד למצוא במוזיקה איזשהו מזור לכאב שלך, גם להירגע. תמיד תמצאו את השיר המתאים לאותו סיטואציה, ככה בעיניי. יצא לי לאחרונה, כאילו, אני מדברת עם חברות, ויצא לי כאילו לדבר איתם על שיחות שלא דיברתי איתם לפני, שאני מכירה אותן הרבה שנים, זה חברות מהמושב, ואני חושבת שגם, כאילו, הרבה תלמידים כאן, ככה זה אצלם עם החברים מהמושב, מכירים מגיל מאוד צעיר, אבל אף פעם לא יצא ממש לדבר על דברים ולהיפתח, ופתאום עכשיו, כשיש את הדבר הזה, אני יכולה לדבר איתם בצורה יותר עמוקה ממה שהיה פעם. אני אגיד גם שאני הפצעתי בצוק איתן, אני פוסט-טראומטי, וטיפולים, פסיכולוגים, כל מי שכולם צריכים. ממליץ מאוד ללכת ולנסות ולשתף עם עוד אנשים שזה יעזור לך קצת להוריד מהמעמסה. בהקשר לסיטואציה הנוכחית, זה לא משהו שאני גאה בו, זה משהו שאני חייבת, אני מרגישה צורך. אם זה להיות בהפגנות, אם זה להיות כל שבוע לפחות פעם אחת במטה החטופים. אני עשיתי סרטון, ביקשו ממני לעשות סרטון לפיקוד העורף, לילדים שפונו מהבתים שלהם. אז עשיתי כזה כמה סרטונים לילדים מהדרום, וזה באמת עשה לי טוב, כי זה כאילו המעט שאני יכולה לעשות. כל מיני תרומות שכל כך היה צריך אותם בתקופה הזו, ועזרה לאחר, ואיזושהי הסברה, גם אפילו לילדים הפרטיים שלי וגם בבית ספר. שיש תמידים שאמרו לי איזה אומץ שאת מדברת על זה, לא מתעלמת, את אומרת את הדעה שלך. אני מראה להם פשוט את הצד הטוב מבחינתי. הבנתי משהו שאנחנו בעצם היותנו מורים, אנחנו כבר עוזרים. אם זה בזום, אם זה לדבר עם הילדים, עם ההורים, להרגיע את כולם ואיכשהו להיות הגורם המקשר בין הבית ספר, אז זה גרם לי להבין, אוקיי, אני גם עושה. ותמיד אני אומרת, כבוד זה הדבר הבסיסי בשבילי, ואהבה. שנאה אין לי שום מקום, אין לה מקום בתוכי את האמת.